אחד, ואני רוצה אותו בחיים. אחד מתוך 3, 4 ימים בחיים עלינו. יום. לא ראה את הילדים שלו 108 יום, והוא יודע שהם היו אם אתה צריך, הנה טל, הוא תסתכל לא על חמץ פירקתם ממשלה ועל שבויים אתם לא מפרקים. על חמץ פירקתם ממשלה ועל זה אתם לא מפרקים. תפרק את הממשלה! עכשיו! לך לראש הממשלה ותגיד לו! חמץ פירקתי, גם זה פירקתי! אני מבין את הכאב שלכם, אני חלק מכם, אני מרגיש את זה, אני אומר לכם שנעשה הכל על מנת שהילדים, האחים, הנשים. Thanks for watching. Stay updated about breaking news and top stories on the NBC News app or follow us on social media.